ואנחנו עכשיו עוברים להרצאה האחרונה של פרופסור דוד שמיידלר על, בנושא כלכלה, על ידיעה, סיכון, אי ודאות ומקריות. אני מזמינה את פרופסור שמיידלר. טוב, אחרי הדברים המעניינים ששמענו במדעים ומדעי הרוח, אז פה זה פרוזה בכלכלה, אבל דבר אחד אני מבטיח לכם, אני לא אלמד אתכם כלכלה. אני עוסק בנושא הזה הוא בתיאוריה כלכלית, החלטות בתנאי ודאות. ובכן, ידיעה, וואו, סיכון, אי ודאות ומקריות. זה מתאר רמות אינפורמציה של המחליט או החזאי, לא את העולם הריאלי. והמילה מקריות, מקריות בא, זה איזשהו ניסיון לתרגם אנגלית, אבל הכוונה שאין שום חוקיות. אז יש פה ארבע רמות, יש כאלה שמסתפקים בשתיים. אז למשל, ספר שנהניתי מאוד לקרוא לאחרונה, ואני לא היחיד ודאי, אז שם יש, עד כמה שהבנתי, מתוך קריאת הספר, רק שתי אפשרויות של אינפורמציה. או שיודעים דטרמיניזם, והטענה שלו ושל אחרים, שהיסטוריה היא לא דטרמיניסטית, והאפשרות האחרת, שאי אפשר לחזות שום דבר, שהוא קורא לזה כאוטית מסדר שני. כמובן הסתברות, סטטיסטיקה, תהליכים סטוקסטיים וכל מיני דברים כאלה, נכנסו לכלכלה כבר בחלק השני של המאה ה-19, אבל בתיאוריה כלכלית השם הבולט ששם את זה על המפה, בתחום היה פרנק נייט, והוא ניסח והגדיר את שני המושגים הביניים האלה, סיכון ואי ודאות. אדם מחליט מצב של סיכון, זה סך הכל שם. זה כשההסתברויות של המאורעות, התרחישים השונים, ההסתברויות האלה ניתן להעריך אותן בשיטות סטטיסטיות, יש הערכה די טובה. יש אינפורמציה סטטיסטית על האפשרויות, אי ודאות שזה לא כך. ובאמת הנושא שהוא עסק בו זה סיכון, אי ודאות ובעיית היזם. ובכן, לדעתו אי אפשר לכמת סיכויי הצלחה של יזם. קיינס, שגם כן באותה שנה פרסם ספר על הסתברות, 1921, הוא גם הבדיל בין דברים שניתן לכמת על ידי הסתברות ואלה שלא, ולדעתו הערכות סטטיסטיות של, כשמסתכלים כמה שנים קדימה, למשל אבטלה, אינפלציה וכדומה, אין להם ממש, אין להם משמעות, סתם ניחושים למרות טענות של אחרים. ובמציאות באמת רוב ההחלטות של הפרט הם באמת בקטגוריית אי הוודאות של נייט. אם אומר תלמיד שמסיים כאן לאוניברסיטה העברית ו התקבל מספר תוכניות דוקטורט בחו"ל וצריך לבחור אחד מהם, אין לו הערכות סטטיסטיות מה יקרה בכל אחד מהמקומות האלה. כשאתם ניגשים לבנק והוא מציע לכם להשקיע איזשהו סכום כסף שישתחרר בתוכנית לשלוש שנים, והוא מציע כל מיני אפשרויות, אין הערכות סטטיסטיות שאפשר להסתמך עליהן בעוד שלוש שנים מה יהיה השווי, או השווי הריאלי של סכום הכסף הזה. זו הייתה, כאמור, דעתו של נייט,
קיינס. עשר שנים אחרי זה באה הריאקציה, ובכן, רמסי ודפינטי טענו טענה הפוכה לגמרי. תמיד כשלא יודעים משהו יש ניתן ואפילו חובה לקמת אותו על ידי הסתברויות. דפינטי כתב בצרפתית, רמסי כבר מת ב-1930, אז חיכה כעשור עד שהגענו לסאביץ' שהוא ניסח את אותה התיאוריה שתמיד ניתן לקמת על ידי הסתברויות בצורה משכנעת ביותר. באמת ספרו מאותה שנה, יסודות הסטטיסטיקה, זה אחד ההישגים המרשימים ביותר, גם בפילוסופיה. באותם השנים היו תוצאות מרכזיות חשובות בתיאוריה כלכלית ותחומים דומים, כמו משפט נש על קיום שיווי משקל, אירו ודברה על קיום שיווי משקל תחרותי, זה שמות שהם כולם ידועים למי שעוסק בכלכלה היום. ולפני שנפרט קצת יותר דיגרסיה, כשכלכלן תיאורטי כותב מאמר, עוסק בתוכנית מחקר, לאיזה קהלים כותבים החוקרים את המאמרים שלהם? זאת אומרת, זו שאלה שמגיעים אליה בדרך כלל רק בשלב של כתיבת המבוא וכדומה, כי לפני זה נהנים מהבעיה ופתרונה, כמו שהוזכר כאן בסוף ההרצאה הקודמת. למי כותבים? אז ברור שכותבים לעמיתים בתחום, אבל לא רק להם. ובכן, כמה מעמיתיי הכלכלנים התיאורטיים הופתעו, אבל כלכלה היא מדע אמפירי בעצם. רוב העוסקים בה צריכים לעסוק גם בנתונים. ומי שכותבים את התיאורטיקנים שכותבים מאמרים, בין השאר מעוניינים לשכנע את הכלכלנים האמפיריים שהרעיונות או ההשגות שהם מביאים שישתמשו בהם. ובכן, הכלכלן האמפירי כותב מודלים ספציפיים יותר ובודק אותם על נתונים. אז זה לא רק כלכלן כמו במיקרו-כלכלה, מקרו-כלכלה, גם במימון עוסקים במודלים ספציפיים ויש בסיסי נתונים, במימון זה בסיס נתונים אחד גדול, כל מה שהמסחר שנעשה, הכל רשום. היום יש מה שנקרא סקנר דאטה, מה שאנשים קונים, זה המון אינפורמציה, והכלכלנים האמפיריים מנסים להבין ובונים מודלים ספציפיים, כשהם מונחים על ידי מה שלמדו תיאוריה ומה שהתיאורטיקנים מנסים למכור להם. אז בעצם כשכותבים את העבודות האלה, המטרה היא לשכנע אחרים, ואנחנו חוזרים לעולם הקלאסי רטוריקה ואקסיומות. ובכן, העוסקים בקלאסיקה, גם ב היסטוריה של המתמטיקה, יש השערה מה שנקרא גיאומטריה אויקלידית פותחה מסיבות רטוריות. כן, והגיאומטריה הזאת, אם מניחים א' וב' נובע ג', זה כלי רטורי חזק ביותר. אם אני משכנע אותך באלף וב', אז הנה יש לי שיטות לוגיות שעליהן אין אף אחד שעורר עליהן, שאתה צריך להשתכנע גם בגימל. השיטה האקסיומטית באמת קיימת בתחומים רבים, ובתיאוריה כלכלית היא נכנסה בפרט בנושא של, או בעיקר בנושא של תורת ההחלטות.
כן, הראשונים שרשמו אקסיומות שמסבירות מושגים, מושג התועלת הקרדינלית, אז זה פון נוימן ומורגנשטיין, הפרק הראשון בספרה מוקדש בדיוק לאקסיומות של תורת התועלת. סאביג' עוסק באי ודאות, ששם הדברים קצת יותר מסובכים, ובכן מה אנחנו מדברים, במודל שהוא ביסס, ההחלטה היא בתנאי אי ודאות במודל הזה, כשהפרט בוחר באלטרנטיבה, יש תרחישים רבים שיכולים לקרות. והתוצאה תלויה לא רק בבחירת הפרט, אלא בתרחיש שהתממש. סאביג' קרא לזה מצבי טבע. והשאלה, האי ודאות היא בעצם איזה תרחיש התממש. וכשהזכרתי קודם, הגישה של דפינטי, רמסי וכמובן סאביג' שהוא, היא שאפשר לכמת את התרחישים על ידי הסתברויות. והדרך השכנוע שלו הייתה להציע אקסיומות שנראות, ניסה לשכנע שהן סבירות ביותר, והאקסיומות האלה מובילות להסתברות. באמת, אם אנחנו נזכרים לפני כמה, הרבה שנים, אז המודיעין היה מוסר הערכה על סיכויי מלחמה. אז בהתחלה ניסו באמת לדבר על כימות כזה, אחרי זה ירדו לזה ודיברו איכותית, סיכוי גבוה למלחמה עם סוריה, סיכוי נמוך וכך הלאה, אבל רעיונות הכימות, בתיאוריה הכלכלית, הכימות ההסתברותי, זה מה שקיים. עכשיו, נקודת המוצא של המחקר שאני עוסק בו, ושרבים אחרים הצטרפו אליו, היא שבהרבה מצבים לא סביר להניח שניתן להתאים הסתברות לכל תרחיש. בדוגמאות שנתתי קודם, פשוט לא ניתן להעריך נכון הסתברויות. מה זה נקרא נכון? בקירוב נכון שבאמת כדאי להשתמש בהם לצורך החלטות חשובות. סתם לזרוק הסתברויות זה תמיד אפשרי. עכשיו עדיין בין זה לבין מה שקראתי מקריות שאין שום אינפורמציה, יש מרחק גדול, וזה התחום הזה של האי-ודאות. והמחקר שעוסק בזה כרגע זה כיצד להציג את האינפורמציה החלקית שהיא מועטה מדי כדי להציג אותה על ידי הסתברויות. צריך להציע מבנים עשירים ומורכבים יותר. והסטנדרטים של המקצוע, שאותם קבע סאביג' פחות או יותר, שהדרך לשכנע גם את העמיתים שלי וגם את הכלכלנים האמפיריים, זה להציג מערכות אקסיומות שמהם ניתן להסיק את המבנים שהם יותר עשירים מהסתברויות. בדוגמה פשוטה ביותר, קבוצה של הסתברויות, הערכה של, במקום מספר לתת לכל תרחיש, אינטרוול של מספרים וכדומה, וזה בעצם נושא המחקר שאני עוסק בו. אני סיימתי, אני מותש מכל ההרצאות, אני מניח שגם אתם, ולא אכנס יותר.